כאשר התקשורת מפמפמת לנו על האיראנים שחדרו לנייד של גנץ ועל משחק הצוללות של ביבי, היא למעשה משתפת פעולה עם אותם פוליטיקאים שרוצים להסיט את המשחק אל מגרש המשחקים מנוח להם. אבל השאלה האמיתית היא, האם סוגיות כמו יוקר המחיה, דיור, תחבורה ציבורית, בריאות ועוני המעמיק בחברה הישראלית, הם לא הנושאים הבאמת חשובים בבחירות הקרובות? ואכן, מסקר הטלוויזיה החברתית שנערך על ידי מכון סמית, עולה שהמצע החברתי של מפלגה חשוב לבוחרים פי שניים מהמצע המדיני. מפתיע? הנה יתר הממצאים. 76% מהנשאלים השיבו כי עמדותיהם של מפלגה בנושאים חברתיים כמו שיפור מערכת החינוך, הבריאות, תחבורה ציבורית, צמצום יוקר המחיה וממדי העוני, העלאת גובה הקצבאות לאוכלוסיות נזקקות ועוד, מהוות שיקול מכריע או משפיע במידה רבה על בחירתם במפלגה לכנסת. רק 58% השיבו כי עמדות של מפלגה בנושאים מדיניים כגון סיום הסכסוך עם הפלסטינים וצמצום האיום האיראני, מהוות שיקול מכריע או משפיע במידה רבה על בחירתם במפלגה לכנסת. היש מצב שהאיום הכלכלי-חברתי מהווה איום משמעותי יותר מהאיום האיראני? שימו לב, מספר המשיבים שחשוב להם ביותר המצע החברתי של המפלגה הבאה הם יבחרו הוא פי שניים, 46%, ומספר המשיבים שחשוב להם ביותר המצע המדיני של המפלגה הבאה הם יבחרו, 23%. למרות סבבי האלימות בדרום והמתיחות בצפון, 76% השיבו כי הסוגיות של עוני והיעדר ביטחון תזונתי צריכות להיות במקום גבוה יותר בסדר העדיפויות של המצביעים, מכפי שזה משתקף כיום. ומה לגבי המפלגה שאנחנו הולכים לבחור בה? האם אנחנו באמת מאמינים שהיא תפעל לצמצום יוקר המחיה? מסתבר שרק 68% מאמינים במידה רבה או רבה מאוד, כי המפלגה בה יבחרו תפעל ביעילות להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני בחברה הישראלית. ומי זו המפלגה שרוב בוחריה חושבים שהיא זו שתצמצם את יוקר המחיה? מפלגת העבודה. 94% ממצביעי מפלגת העבודה מאמינים שהיא זו שתפעל ביעילות להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני. מהסקר עולה שכ-30% ממצביעי מפלגות הימין, הימין החדש ואיחוד מפלגות הימין, מאמינים שמפלגתם תפעל במידה מועטה, או כלל לא, להקטנת יוקר המחיה וממדי העוני. אז אחרי שראינו מי הן המפלגות שיטפלו בצמצום יוקר המחיה על פי דעתם של המשיבים לסקר, בואו ונראה מה חושבים המשיבים על יוקר המחיה ועל מי שטיפלה בו עד כה. הממשלה. רק 31% מסכימים כי הממשלה בראשות בנימין נתניהו פעלה באופן מהותי לצמצום ממדי העוני בקרב אזרחים עובדים. על פי דוח ממדי העוני של המוסד לביטוח לאומי, יש בישראל מעל ל-1.7 מיליון עניים, מתוכם יותר מ-800,000 ילדים. הביטוח הלאומי מודד את מדדי העוני לפי קו העוני שהוא קבע, ומי שמרוויח שקלים בודדים מעליו, לא נחשב אני. שאלנו את הנזכרים מה דעתם על שיטת מדידת העוני הזו. 72% מהמשיבים ענו שהאופן בו המדינה מודדת את העוני אינו משקף כלל את ממדי העוני בפועל. לראיה, מדד העוני האלטרנטיבי של עמותת לתת, המתמקד במחסור שיש לאנשים, קבע כי בישראל יש 500,000 עניים יותר מהמדד של הביטוח הלאומי. ואילו מפלגות דואגות יותר לנושאים הקשורים לעוני וביטחון תזונתי? 32% מכלל המשיבים השיבו שמפלגות מרכז ושמאל דואגות יותר לנושאים הקשורים לעוני וביטחון תזונתי. ולמרות כל זאת, ולמרות חשיבותו של צמצום יוקר המחיה ועוני בישראל, כאשר שאלנו את הנשאלים לאיזו מפלגה הם יצביעו, נראה שמה שמפעיל אותם בסופו של יום הוא השיקול הביטחוני-מדיני. ולראיה התוצאות.